הגמרא הקדושה אומרת, כשחלה רבי יוחנן בן זכאי ועמד להיפטר מן העולם, אומרת הגמרא הקדושה, נכנסו תלמידיו לבקרו. כיוון שראה אותם רבי יוחנן בן זכאי, התחיל לבכות, כך אומרת הגמרא הקדושה, אמרו לו, רבנו, נר ישראל, מפני מה כבודו בוכה? אמר להם רבי יוחנן בן זכאי, אילולא היו מוליכים אותי לפני מלך בשר ודם, שהיום כאן ומחר בקבר, שאם הוא אוסר אותי בכלא, אין איסור עולם. ואם הוא כועס עליי, אין כעס או כעס עולם. ואם הוא ממית אותי, אין מיתתו מיתת עולם, יש עולם הבא. ולא רק זה, שאני יכול לפייסו בדברים בממון, לשחתו בממון ולפייסו בדברים. ואף על פי כן, אומר רבי יוחנן בן זכאי, הייתי בוכה, הייתי בוכה, הייתי בוכה. היי, אומר רבי יוחנן בן זכאי, רבותיי, עכשיו שמוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שחי לעד ולעולמי עולמים, שאם הוא כועס עליי כעסו כעס עולם, ואם אוסרני איסורו איסור עולם, ואם ממיתני מיתתו, מיתת עולם. כששמעו את התלמידיו, אמרו לו, רבנו, ברכנו, שתפח שמוע אותה, אם אתה כזה צדיק גדול, כזה מפחד ביום המוות, מה נגיד אנחנו? ברכנו. מה אמר רבי יוחנן בן זכאי? יהי רצון שיהיה מורא שמיים עליכם כמורא בשר ודם. בשר ודם. אומר רבי יוחנן בן זכאי שאלמלא היה לאדם יראת שמיים הקדוש ברוך הוא, כמו שהוא מפחד מבשר ודם, לא היה עושה עבירה מאוד. זה רבותיי נקרא יראת שמיים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אדם שרוצח, הוא רוצח בן אדם. אדם שמשחית זרע לבטלה, הוא רוצח את הילדים שלו, את הילדים שלו, את הילדים שלו. אתם יודעים מה זה השתיש? חייבת מיתה, סקילה, שריפה, הרג וחנק. צריך להרוג אותה, לתלות אותה. מה קרה? יש שתיש. בוגדים, בוגדות? מה זה בוגדים, בוגדות? יש שתיש, יש שתיש. בוגדים בוגדות. מה זה בוגדים בוגדות? הקליפות. רשעים. אתם יודעים מה אתם עושים בעולם? אתם מביאים את כל המחלות של הסרטן, כל התינוקות, זה אתם מביאים את זה. רשעים ארורים, כל ישראל ערבים זה לזה. אם אנחנו לא נתעורר, רבותיי, לחזור בתשובה שלמה בפגם היסוד, אוי ואבוי לנו. בשביל מה יש לך שכל? שתהיה אדם בדעת. השם נתן לך נשמה קדושה, אתה יהודי, אתה לא אדם פשוט, אל תטעה. אומר יעבץ, הסיבה שאדם חוטא כי הוא לא יודע איזה נשמה יש לו. אחי יקר, אתה נשמה קדושה, אתה נשמה טהורה, אתה חלק אלוקא ממעל, אתה קדוש וטהור. אומר רבי אמר, אתה בשולחן הטהור, כשאדם מדבר דברי תורה, הוא מתפלל, כל העולמות מזדעזעים מהשפתיים של האדם הזה. זה כל הסיבה לכל הניסיונות שיש פה בחוץ. מה הסיבה, רבותיי? סיבה אחת. הנשמות שלנו באו לתקן את הדבר הזה. שאדם שבדור שלנו שומר על עצמו, העבודה שלו חשובה בשמיים יותר מהתנאים הקדושים. יותר מהתנאים הקדושים. למה? ככל שהיצר הרע יותר גדול, ואתה עומד בניסיון, אתה יותר חשוב בשמיים. מה שכתוב במדרש תנחומה פרשת וישב, כל השוכב עם גויה, סופו שנקשר בו ככלב. אומר רבנו ארי, מה הכוונה? סופו שחוזר בגלגול של כלב. עיקר התיקון במקומות שפגמת. זה רבותיי עיקר התיקון. איך עושים את זה רבותיי? פשוט מאוד. אתה היית פוגם, משחית זרע, ואתה לרחמה אצלם, והיית רוצח את הילדים שלך ואת הבנים שלך, והשארת את הילדים שלך תלויים באוויר, השם ישמור ויציב. ובגלל זה יש הרבה גזרות לעם ישראל, בגלל אותן נשמות שהורדת באוויר, הם צועקים, צועקים. צריך לתקן את אותן נשמות. איך תעשה את זה? תזכה את הרבים שידעו ולא יפגעו בברית הקודש. אתה מחזיר את אותם בנים שהשחטת בזרע לבטלה, אתה מחזיר אותם לאיפה? לנקבה עליונה. זה רבותיי, תשובת המשקל. תשובת המשקל. מה דיסק יכול לעשות? השתבח שבו לאש, תשקן דיסק, השתבח שבו, אתה מציל בן אדם מגיהנום, גיהנום, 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 גיהנום.